שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 באפריל 2016. הירח היום בתאומים, אנרגיה מהירה מהרגיל, אנחנו יכולים להתעסק בהרבה דברים במקביל, צריך לשמור בעצם, לפקס את האנרגיות שלנו היום, במיוחד עם המרובה ליופיטר שיש בשמיים, זמן להיות יותר צנועים, לא לשגות באומניפוטנציה, לא לחשוב שאנחנו יכולים לעשות הכל, ובאמת לקחת את היום הזה לכיוון צנוע אפשרי, ריאליסטי וכמה שיותר מצומצם, כמה שיותר אחד. יש מולות לשבתה היום בשמיים, זה אומר שזה יכולה להיות עת שבה אנחנו נרגיש שאנחנו לא מקבלים מספיק תמיכה, שאנחנו אולי מקבלים פידבק לא מספיק מפרגן מהסביבה, ביקורת שמראה לנו איך להסתכל על דברים אחרת, והיא יכולה להיות ביקורת חשובה, אנחנו צריכים להיזהר לא להתאמת, לא להתייאש ולא להיכנס לאיזשהו סכסוך עם גורם סמכות היום. ולזכור שאנחנו רגישים בזמן הזה בעצם. אסור לנו להיות אובססיביים בקשר לרעיונות שלנו, בקשר למחשבות שלנו היום. תכניסו לשם הרבה גמישות, יש 150 לפלוטו בשמיים. ובכלל הירח הוא מרובה לצירים היום, זה זמן שאנחנו רגישים בו פחות נוח, זה מהימים היותר מאתגרים של החודש. ואם אנחנו רוצים לעבור אותו נכון, יש גם מרובה לקירון בסוף, ובכלל הזמן שאנחנו יכולים להיות in touch with our pain. אם אנחנו רוצים לעבור אותו נכון, תשמרו על הפוקוס שלכם היום, על הדרך הרגישה שלכם על פני האדמה הזאת. לא לצפות לדברים יותר מדי גדולים, אבל לגמור את היום הזה כמו גדולים. זה חשוב, ולהיות מאוד רגישים היום לסביבה כמובן. זהו, כמו שאמרנו אתמול, זה זמן שבו אנחנו בעצם מנקים את השולחן לקראת העבודה שצריכה לעשות, גם במחשבות שלנו, גם במעשים שלנו, וגם באופן הגופני הפנימי שלנו, באמת ההיגיינה הפנימית שלנו, הבריאות שלנו, ואורח החיים שמתבקש כתוצאה מכך. מכינים את עצמנו לפסח, כפי שנאמר. אז תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.